מלי בריד, שמקיימת סדנאות, העצמה בשוקולד. תקשיבי, חשבתי ששמענו על הכל, אבל העצמה בשוקולד זה חדש. נכון. מאוד חדש. מה זה אומר? מה זה אומר? אז קודם כל אני שוקולטיירית כבר 11 שנים, ואני מטפלת באיזון גוף ונפש. כן. התחלתי לפתח את זה עם השנים כשוקולטיירית, ואחרי שהתחילה המלחמה, הרגשתי איזשהו צורך לפתח את זה יותר לעומק, וממש להעביר את האנשים שמגיעים אליי, בעצם כמו תרפיה באמצעות שוקולד. אוקיי. שזה גם קשור בקלפים שנמצאים כאן? גם בקלפים. במניפות וגם באוכל. בשוקולדים. אני תמיד מתחילה את הסדנה במשקי שוקולד. אנחנו גם נתחיל במשקי שוקולד, מה השאלה? שהם עושים לחיים. שתינו לפני הלחיים. זה טעים. טעים? מלא. אני לא יכול להמשיך מכאן. אני רוצה עם המשקה שלי גם קוביית שוקולד. גם ביסקוויט לטבול. מה אני אוכלת? אז זה שוקולד לבן עם טחינה ונוגת, עם פקנים ופיסטוקים. נדיר ביותר. תכף אני איתם, אני פשוט, כשאני אוכל עוד לשאול אותך שאלות, יש כאן, קחי אותנו בתהליך ככה במקוצר. יש קלפים. אז בעצם הסדנה מתחילה, כשהזוג מגיע, אני מספרת קצת עליי, אני קצת שואלת אותם על עצמם, ואז אנחנו מתחילים, אני מספרת להם על תהליך הסדנה ועל התהליך שממש הם עוברים בסדנה. הם לומדים על תהליך טמפרור השוקולד, והם יוצרים פרלינים בחולים למילואים שונים, ואחר כך הם עוברים ליצור ולרקוח חטיף שוקולד. חטיף השוקולד, הם צריכים ממש לבחור את השוקולדים שהם עובדים איתם. הם יוצרים את המינונים של השוקולד, עם תוספות מיוחדות. לבחירתם, וממש בעצם צריכים להגיע לשיחה ולבחירה הדדית של איך ליצור את השוקולד. זאת אומרת, זה טיפול זוגי? זה ממש כמו טיפול זוגי. מעניין. הם צריכים להגיע להחלטה עם איזה שוקולדים הם עובדים, על הדרך שבה הם ייצרו את השוקולד. איזה תוספות הם רוצים לשים לשוקולד, שבעצם לפעמים יש את הניגודיות, שאחד אוהב נגיד את הפירות היבשים, והשני לא אוהב ודווקא רוצה בגלה לא יודעת, פצפוצי אורז. כלומר, החכם מביניהם, זה שאוהב בגלה ופצפוצי אורז. איך הקלפים נכנסים לתמונה? אז הקלפים נכנסים לתמונה לקראת סוף הסדנה. אני מארגנת שולחן כזה עם הקלפים. כל אחד בוחר לעצמו קלף שבאופן אינטואיטיבי, שהכי מדבר אליו. אנחנו קוראים את מה שכתוב בקלף, רואים איך זה מתחבר אליהם באופן אישי או באופן זוגי, וממש יוצרים שיחה, דיאלוג של... זה יכול להגיע מ10 דקות גם לחצי שעה של דיאלוג, כן. ואז הם יוצאים לציור משותף של שוקולד. שזה מה שלידך. שזה מה שלידי. פה אני עשיתי לכם מנדלה בשוקולד. שבעצם כל אחד יכול לבחור מכם איזשהו שער אור שנראה לו. זה למשל שער האש. אני בחרתי... זה במים. אוקיי, שער האומץ יצא. כן. להגיד כן גם כשמפחיד והדרך לא ברורה. היום את בוחרת בך ומתחילה דרך חדשה ומרגשת לעבר השינוי שאת כל כך רוצה. זה בלשון נקבה, אבל פונה לשני המינים. אני גם תמיד אומרת את זה בסדנאות. בוודאי. ואנחנו ממש מדברים איך זה מתחבר. מגיעים אליי הרבה זוגות בעקבות המלחמה, שעוברים כל מיני משברים וכל מיני קשיים. זוגות של מילואימניקים, זוגות של משפחות חטופות, כל מיני. מלי, איך אפשר ליצור איתך קשר, יקירתנו? אז אני מקבלת אצלי בגדרה, אפשר להתקשר אליי,
יש לכם גם שוקולד חלב ולבן. כמה זמן בעצם הסדנה או טיפול? כן. הסדנה אורכת בסביבות השעתיים, לפעמים קצת יותר, כשהזוג צריך קצת יותר זמן להוציא. אני מציע לפנות את היום אחרי אירוע כזה. יש לכם פה גם שוקולד לבן וחלב, תיקחו נשתמש בהכל. מלי, תודה רבה לך. תודה, אנחנו בזכותך יוצאים להפסקה עם טעם מתוק. והבאתי לכם שוקולד במקום פז. אנחנו נאכל. תודה רבה. תכף נחזור עם שוקי גבאי ועוד ראיונות ופגישות שיש לנו כאן בתוכנית פרנשים. אני ממשיכה, ברשותך. בטח, איזה שיר. יאללה, תציירו.